אנחנו נמצאים בשרידים של העיר ציפורי, העיר שרבי יהודה הנשיא גר בה בזמן המשנה. כאן אנחנו רואים חלק מהבתים של הרובע היהודי של ציפורי, ומה שמעניין שבכל בית יש מקווה טהרה. כאן לדוגמה זה מקווה, רואים מדרגות שיורדות לתוך המקווה, החדר הזה הוא מקווה, וכך בכל בית ובית יש פה מקווה טהרה. רואים שהיהודים פה הקפידו על הלכות טומאה וטהרה כבר לפני 2000 שנה. ועוד מקווה טהרה, אנחנו יודעים שזה מקווה לפי זה 6 מדרגות שיורדות לבור. זה לא חדר כמו חדר רגיל שהוא ישר, הוא חלק על פני האדמה, זה מדרגות שיורדות לתוך בור ומקווה. הנה עוד מקווה קטן קטן, ממש לבן אדם אחד. גם פה יש לנו עוד מקווה, מדרגות שיורדות, מקווה פרטי. הנה כאן עוד מקווה, יש בו אפילו טיפה מים גשמים. כאן עוד אחד, ממש בכל בית היה להם מקווה. זה אחד מבתי הכנסת של ציפורי. בציפורי היו 18 בתי כנסת. וכאן אנחנו רואים גם כן רצפת פסיפס שמתארת את עקדת יצחק. רואים את הראש של העיל. כאן רואים את 12 המזלות, גלגל המזלות. אנחנו ממש רואים שכתוב בעברית, כתוב תלה, שור, יר, אדר דגים, כסלו קשת, מרחשוון הקרב, תשרי מאזניים. כאן יש לנו כל מיני דברים מבית המקדש, סלסילה של ביקורים, חצוצרות כתוב, סולת, שמן, זה קורבן התמיד. פה כתוב את הכבש השני, פה כתוב את הכבש האחד, זה קורבנות התמיד. זה הכיור של בית המקדש, וכאן רואים חלק מהמזבח. כאן יש לנו את מנורת המקדש, ציור של מנורת המקדש, פסיפס של מנורת המקדש, בצד ימין ובצד שמאל, ובאמצע את בית המקדש עצמו, ציור פסיפס של בית המקדש. אמנם בית הכנסת הזה נבנה 400 שנה אחרי בית המקדש, אבל עדיין הם שמרו על התקווה לגאולה ולבניין בית המקדש. הכניסה לבית הכנסת הייתה משם, והתפללו כמובן לכיוון דרום, לכיוון ירושלים. זו כיכר השוק. כאן היה השוק, מסביב היו חנויות, וכאן באמצע הייתה כיכר השוק. זה כנראה היה גג, רואים עמודים, אז כנראה שהיה פה גג של קורות עץ, וגם פה פסיפסים יפהפיים שיש לנו פה, עם ציורים של כל מיני חיות, דברים מאוד מאוד יפים. זו הייתה עיר מאוד חשובה בזמן המשנה ומאוד מפוארת, אז לכן אפילו בשוק עשו פסיפסים, שזה עבודת נמלים. צריך להבין שכל האבנים האלה שאנחנו רואים, כל הצבעים האלו, זה לא אבנים שצבועות. אתם רואים שזה נמצא בשמש ולא קורה לזה כלום. זה פשוט סלעים שזה הצבע שלהם. אז אם אתה צריך סלע אדום, אתה תביא אותו מהרי אילת. ואם אתה צריך אבן שחורה, זה אבן בזלת מרמת הגולן. ויש אבנים צהובות ואבנים ורודות, וככל שהציורים יותר יפים, הם ביותר צבעים. זה אומר שיש לך יותר כסף להביא אבנים מרחוק. וכאן יש לנו פסיפסים, גם שם, גם בחנויות המרוחקות, בכל מקום, ממש בגודל עצום של כל השטח הזה. גם שם, במסדרונות, במעברים, הכל מאוד מאוד מפואר. זה הרחוב הראשי של העיר. כמו שרואים במשנה שרשות הרבים זה רחוב שחוצה את העיר מצד אחד לצד השני. אז כאן הרחוב הזה היה חוצה את העיר מהשער עד הצד השני, ובצדדים שלו בתים וחנויות וכל מיני מבנים, מבני ציבור שיש בשני הצדדים שלו. כאן יש לנו זכר למשחקי ילדים מלפני 2000 שנה. יש כאן באבנים של המדרכה, באבנים של הרחוב, אנחנו רואים כל מיני צורות חקוקות באבן שילדים היו משחקים בהם.
משחקים עם אבנים קטנות, משהו כמו X0 או כאלה דברים, כמו שאנחנו משחקים היום. יש את מנורת המקדש שחקוקה באחד מאבני הרחוב. פה אנחנו נמצאים בבית של אחד מהשירי ציפורי, השיר גדול. הפסיפס שרואים פה על הרצפה הוא מורכב מכמעט 2 מיליון אבנים קטנות. רואים את הדיוק והצבעים בצורה מדהימה שיש פה, של הציורים. מה שרואים כאן עוד, שהפסיפס הזה הוא כמו שטיח באמצע הבית, ופה יש לנו מקום ל3 ספות. 1, 2, 3. טרקלין, מפה מגיע מילה טרקלין. טרקלין זה 3 ספות. במקום של הספות לא שמו פסיפס. הפסיפס הוא באמצע ובצד ההוא, בצד של הכניסה. עוד כמה דברים שמראים על העשירות של הבית הזה. אפילו במסדרון היה פסיפס. כל אורך המסדרון, לא רק בסלון. גם כאן במסדרון של הכניסה לבית, גם יש לנו פסיפס מדהים ויפהפה. עוד דבר שיש כאן בבית, רבי יוסי אומר, איזה הוא עשיר, זה שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. פה אנחנו רואים, בבית הזה, ממול הסלון, כאן יש יציאה מהמסדרון, וכאן יש חדר שירותים, פה זה החור של השירותים, וכאן נכנסת אמת מים, מים שזורמים, זורמים פה, עוברים מתחת השירותים, מוצאים את הלכלוך כמו ביוב, וממשיכים החוצה, וזה צריך לזרום כל הזמן, זה מעיין טבעי שזרם כל הזמן, רק העשירים הגדולים יכלו להרשות לעצמם דבר כזה, וכאן יש ריצוף, פסיפס גם כן בשירותים, שכתוב עליו היגי, שזה אומר לבריאות, מפה מגיעה המילה היגיינה. אז רבי יוסי שהיה חי בציפורי, הוא זה שאמר איזה הוא עשיר, כל שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. אז את זה אנחנו גם רואים כאן. גם זה בית מאוד מפואר, מתקופת המשנה, פסיפסים מאוד מאוד יפים שיש פה. ממש בכל חדר, רצפה עם דוגמה אחרת. זה חדר מרכזי, גם עם דוגמה מאוד יפה של חיות, צבי. מעניין שפה בבית הזה אין כל כך תמונות של עבודה זרה, יותר דוגמאות פשוטות או חיות. אנחנו יודעים מהגמרא בירושלמי, מסכת עבודה זרה, שבימיו של רבי אבין התירו לצייר פסיפס. אז חכמים התירו לעשות פסיפסים. מה שגורם לנו לחשוב שאנחנו רואים פה בציפורי 2 בתים עם פסיפסים מאוד מאוד מפוארים. הבית הראשון זה מה שראינו מקודם, שזה כנראה בית של גוי, ופה הבית הזה יותר נראה שזה בית של יהודי, שאין פה דמויות כל כך של עבודה זרה. מה שאנחנו יודעים שבציפורי חיו 2 עשירים גדולים מאוד מאוד, 2 מלכים, אנטונינוס ורבי. אז ייתכן, זו השערה, שהבית של הגוי שראינו, העשיר, זה הבית של אנטונינוס, שהוא היה באמת מלך, והייתה לו אפשרות לעשות פסיפסים ברמה כזו, ואולי הבית הזה, או אחד הבתים עם הפסיפסים המפוארים שנשארו פה, זה הבית של רבי.